שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק ראשון ומיוחד, פרק הבכורה של פודקאסט פילוסופר, הפודקאסט שיעסוק ברעיונות הגדולים וההוגים הגדולים. בעיקר נעסוק במסורת היהודית, שהרב, הפילוסוף, המרצה, הכותב, הסופר, משה כהן. מה שלומך? ערב טוב, מה שלומך? בסדר, אני יכול להרעיף עליך את התואר המאוד מכובד ויוקרתי רבי. כבוד גדול לפגוש אותך, בפרט בפורמט הזה. באמת זה פורמט בעבר בפודקאסט החרטום, אתה הבאת סדרה מאוד מאוד יפה של סקירה היסטורית ורעיונית של כל מיני סוגי תיאולוגיות במשך הדורות, מהתיאולוגיה היוונית והמשך בפילוסופיה המודרנית והפוסט-מודרנית והפונדמנטליסטית. דיברנו על הפילוסופיה של קאנט ועל המוסר, ואנחנו באמת היום נדבר ונעסוק ככה בקליפת אגוז, כי יכלה הזמן והמה לא יכלו, אבל על תנועת החסידות. תנועת החסידות היא מושא הנושא שלנו לערב, היא הדבר שעליו נמקד את אור הזרקורים. למרות שהתנועה הזו היא ותיקה והיא קיימת כבר הרבה מאוד זמן, עדיין התנועה הזאת חיה ופועמת, ואנחנו רואים שהיא גם סוחפת אחריה לא מעט אנשים, ויש לא מעט אנשים שנוהים אחריה, למרות שהם אפילו לא דתיים. יש אפילו, אני יודע, לחוגים של אנשים שהם אפילו לא יהודים, שמוצאים לעצמם איזושהי משיכה וזיקה לתנועת החסידות. למה? מה יש בו בחסידות שהופך אותה לדבר שסוחף המונים? מהו סוד הקסם שלה? זה מאוד מרכזי ביהדות המודרנית. כשאני אומר מודרנית אני מתכוון פחות 200 שנה. רבנו נחמן מברסלב למשל, לתת דוגמה. יש כמה מאפיינים שמייחדים את החסידות משאר הזרמים, ואחד מהם זה הקשר ההדוק שיש להם לקבלה, בתפיסה מאוד רדיקלית מבחינה רעיונית יהודית. כן, החסידות תופסת את הקבלה, את מחשבת הקבלה והפכה אותה, וזה בעצם אחד החידושים הגדולים שתנועת החסידות הביאה לעולם, להפוך את תורת הקבלה לא רק לנחלת הפרט. אנחנו יודעים שבתלמוד, במשנה, במסכת חגיגה, המשנה מתארת שיש דברים שהם נמצאים באיזשהו פורום מאוד מאוד סודי, שלא מגלים אותו רק לשלושה אנשים או לשני אנשים, הם צריכים להיות אנשים חכמים ומבינים מדעתם. ישנם כל מיני קריטריונים כאלה ואחרים, למי אלו האנשים שיכולים ומסוגלים בכלל להיכנס, מה שנקרא, לפרדס, לעומק הפרדס, לחלק של הסוד של התורה, של התורה היהודית. אבל החסידות בעצם הנגישה, אמרה לא עוד, כלומר כל אחד וכל אדם, והאדמו"רים שהיו רבנים של קהילות, בעיקר של אנשים מאוד מאוד פשוטים, עיקרים, נבערים ברובם, הביאו דווקא בשיחות שלהם ובפורומים שבהם הם היו מדברים, הם היו מדברים קבלה עד היום. החסידות כולה רבויה בביטויים קבליים, היא מושתתת על כל מיני משפטים קבליים שקיבלו פרשנות מחודשת, זה עוד עניין, אבל קיבלו פרשנות חדשה והפכו בעצם להיות נחלת הכלל. קבלה המסורתית, היהודית, הקלאסית, כפי שכבר אמרתי, היא הייתה ונוצרה כחוג מאוד מצומצם של אנשים שעוסק בו, וזה נשאר אך ורק שם. והחסידות הביאה את זה בעצם לפרסיה כזו. אבל התפיסה, אני חושב שצריך לתת הקדמה קצרה. קודם כל, מהו עיקרון העל של החסידות? אחד העקרונות, אני חושב העקרון הכי משמעותי בחסידות, שמתוכו נבין גם כן את השאלה מה מבדיל בינה לבין הקבלה. אז אנחנו יודעים שבחסידות משתמשים במשפט שהוא קבלי במקורו, לית אתר פנוי מיני, משפט בארמית שאומר, אין מקום פנוי ממנו אנחנו מתכוונים לאלוקים, לאלוקי התנ"ך, אין מקום בעולם ואין דבר בעולם שהוא פנוי ממנו. בקבלה זה מוזכר בקונוטציה של
תורת הצמצום, שהיא חסידות, בעצם באה ולקחה את זה צעד אחד קדימה, להית אתר פנוי מיני הכוונה, אין באמת אתר, אין שום מקום שפנוי מנוכחותו של האל, ועל כן הכל, כולל גם הרע. כלומר, בניגוד לתפיסה הקבלית, שמסתכלת על העולם כל הזמן, בהשקפה דיכוטומית כזו של רע וטוב, סטרא אחרא וסטרא דקדושה, יש לנו קליפות, בקבלה, מי שמסתכל בפרט בכתבי הארי, בספרי עץ חיים, וגם בזוהר אנחנו רואים את זה. אנחנו רואים איזושהי דיכוטומיה מאוד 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 רדיקלית, כל הזמן בין לבין הרוע, בין הטוב לבין הרע, בין הנחש, קליפת הנחש, כל מיני מושגים קבליים מעורפלים, והבן אדם כל הזמן צריך ללכת בין השיטין, להתרחק מהרע, ובסוף האדם עצמו, בתפיסה הקבלית, טובל ברע, והוא צריך כל הזמן לברר מהרע את הטוב, ולהוציא ככה, מה שנקרא, לברר ניצוצות, ויש כל מיני מושגים כאלה שמתייחסים לתפיסה הזו, איך האדם מוציא מהרע את הטוב, או משתדל לבחור בטוב, אבל בעצם יש רע מוגדר, יש טוב מוגדר, וצריך כל הזמן ליצור את התחום, ולתחם אותם, ולהבדיל ביניהם, ולדעת לא ליפול ברשת של הרע. בחסידות לעומת זו, שזו התפיסה המרכזית, ואני חושב שהיא עוברת כחוט השני על עוד הרבה השקפות של החסידות בדברים אחרים, רעיון האימננציה, רעיון בעצם הנוכחות הבלתי מסויגת של האלוהים בכל תחום ותחום בעולם, בכל דבר בעולם. זה יכול להיות באכילה, זה בשתייה, זה יכול להיות בדברים שהם הכי נתפסים כבהמיים, זה אפילו בתשוקה לרע, אפילו בתשוקה לעשות דבר שהוא לא כדרך התורה או לא כציווי תורת השם, אפילו שם בחסידות יאמרו, הציווי הזה בעצמו, הרגש הזה בעצמו, המוטיבציה לעשות דבר רע, היא עצמה אלוהים. היא עצמה, זה סוג, אם אני אשתמש במושגים מהעולם של ספינוזה, זה הפנאתאיזם, או אפילו הפננתאיזם, כמו שאנחנו יודעים, הנוכחות, שם זה בעצם האלוהים הוא הטבע, אבל בהקשר אחר, בהקשר שלנו, אלוקים נמצא בכל דבר, ואין שום דבר שאתה יכול להגדיר אותו, שהוא מאיים על הימצאות האלוהים. שהוא הדבר שבעצם נתפס כמקביל לאלוהות. אין שום דבר כזה בעולם, ולכן אנחנו יכולים לראות את הערך המוסף שהחסידות נותנת לאכילה, לשתייה, חלק מאוד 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 גדול מעבודת השם של החסידים. אנחנו יכולים לראות את זה היום, שזה דבר שהוא גורם להרמת גבה לא מועטה אצל הרבה אנשים. אתה יכול לראות אנשים שמבלים שעות על גבי שעות בטקס שבו הם רואים אדם מבוגר יושב ואוכל, והם אוכלים אחרי זה מהשיריים של משהו הוא אכל, והם מדברים על זה, והם נמצאים בסיטואציה, והמצב, יש אפילו איזושהי ביקורת, אולי נקרא אותה בהמשך, מספר שחובר דווקא נגד החסידות, בתור התנגדות, שבר פושעים זה נקרא, הוא מתאר בצורה אפילו צינית והומוריסטית את המצב הזה שבו מתגודדים הרבה חסידים, וכל מה שהם עושים זה רק להסתכל לך רב שלהם אוכלים, ואחרי זה הם אוכלים, ואז הם הולכים לישון עוד כמה שעות, והם בטוחים שבזה הם עושים את העלייה הכי גדולה בעולמות העליונים. אבל זה כאמור אחד המאפיינים המאוד חשובים, האימננציה הזו, הנוכחות של האלוקים בכל דבר ודבר, וכל ההוויה שאנחנו בעצם רואים, דברים שנתפסים בעינינו כרע, דברים שנתפסים בעינינו כסתם שגרה של חולין, דברים שהם שגרתיים מאוד או גשמיים מאוד, הדברים האלה הם בעצם האלוהות, זו אשליה, מה שאנחנו רואים את זה כדבר שהוא לא רוחני, זו אשליה שהיא לאנשים שאינם מטיבי לכת. מי שבאמת מבין והוא האיש שמשכיל מדעתו והוא יודע והוא החכם והוא החסיד, הוא מבין שיש בדיוק את האלוהות שנוכחת בכל דבר ודבר, וזו בעצם סוד ההוויה במילה אחת של החסידות. אלוהים נמצא בכל מקום. באחד מתלמידיו, אחד מהוגי החסידות הקדומים, רבי יעקב יוסף מפולנה, הוא חיבר כמה ספרים מאוד מרכזיים במחשבת החסידות, אני חושב ההוגה אולי הכי משפיע בכתיבה שלו, הבעל שם טוב שהיה מייסד תנועת החסידות כמעט ולא כתב. כל התורה שלו וכל הרעיונות שהוא אמר זה מפי תלמידיו או בכתבים שלהם, המגיד ממזריץ' או דובר ממזריץ'. רבי יעקב יוסף מפולנה חיבר ממש ספרים מסודרים, גם על התורה וגם
ספרי הגות מסוימים, אז הוא כותב בספר שלו בבן פורת יוסף, הוא ממשיל את זה לאיזשהו משל, הוא אומר זה כמו מלך שמתבצר באיזשהו ארמון, והוא יוצר, הוא קורא לכל הנתינים שלו ולאנשים שחפצים בעיקרו, הוא קורא להם לארמון, והוא יוצר איזה מעגל כזה של מבוך של חומות מדומות, והוא מפזר שם כסף וזהב, ואנשים בטוחים שהם צריכים לעבור בכל המעברים האלה והחומות, והם נתקלים בהם, והם רואים את הכסף, והם מתעכבים עליו, ואז בסוף הם מגיעים לאיזושהי הבנה, שבעצם אין כאן שום דבר, שום חומות, המלך בעצם קיים כבר במקום בעצמו, והם לא היו צריכים לעבור את כל הדרך הזו, והכל זה מצג פיקטיבי כזה, מצג תעתועים שעומד להם מול עיניהם. הוא אומר, זה אותו הדבר בעצמו גם כלפי ההסתכלות לעולם, מי שיודע ומי שמבין יודע שאין דבר שהוא בעצם, שהוא רע ושהוא מעבר לאלוהות או שנוגד אותה, אלא הכל בעצם, כל כולו לית אתר פנוי מיני, כמו שאמרנו, אין דבר שפנוי ממנו. וזה בעצם, אני מניח שאתה שואל איפה פה זה מתנגש עם תפיסת הקבלה, זה כבר כמו שהקדמתי, שבקבלה אנחנו רואים לדוגמה מאוד את העניין של סיגוף, הסגפנות. אנחנו יודעים שבתורת הקבלה יש דגש מאוד מאוד גדול בתור תיקון על עוונות או על פשעים שבן אדם עושה, אז הוא צריך לא לאכול, לצום ולהתענות, יש גלגולי שלג, יש תעניות, אנחנו עכשיו בתקופה בשנה שמכונה שובבים תת, זה איזשהו פרק זמן שבתורת הקבלה נותנים לו חשיבות מאוד גדולה לתיקון עוונות, ואתה רואה אנשים שצמים ימי שני, חמישי ושני ברצף וכו'. וכל המצב הזה הוא בעצם ניגוד גמור לתזה החסידית שאומרת, אתה לא אמור לסגף את עצמך, כי האכילה שלך בעצמה היא אלוהות. האכילה שלך בעצמה והשתייה וכל ענייני העולם הזה הם בעצמם הקדושה. אז ברגע שאתה ממעיט מזה, אתה כבר הופך להיות, אתה עושה את ההפך מהדבר הגמור הזה. אז למרות שהחסידות איפה נותנת במה מאוד גדולה לקבלה ונותנת לה פופולריות ופרסיה, עדיין יש חילוקים מהותיים מאוד בתפיסה של העולם, ובראייה החסידית כאמור, הכל קדוש, הכל אלוהי, ואתה לא מייצג חומריות, אלא אתה מייצג בעיקר את הרוחניות, ואם אתה תסתכל עמוק, אתה תגלה שזוהי המציאות הרבודה הזו, הייתי אומר. שזו תפיסה כמעט פנתאיסטית, ספינוזיסטית, לגבי התפיסה של אלוקים, שאלוקים נמצא בכל מקום ולא ניתן לברוח ממנו, בוא נגיד הסתר פנים, בצורה כזאת או אחרת. דיברנו גם נגעת קצת על קבלה, ודיברנו על העניין של הניצוצות, וניצוצות והכלים השבורים, ואיך אנחנו לא יכולים לתפוס את רום הודו, בוא נגיד במלואו של האל, ואנחנו צריכים כדי שזה יעבור בכמה וכמה מסננים, כדי שהאור הזה יחדור לעולם הזה, ובשביל זה צריכים לשבור כלי אחד גדול ואחד עוד יותר, שיכול להכיל טיפה פחות אור, ואז טיפה פחות אור, ואז הכלי בסופו הארצי, שאנחנו יכולים לתפוס אותו עם ההיגיון שלנו והאינטלקט, הבשרני, כמו שאמרנו בהתחלה, בתת שלנו בתור בני תמותה. אז בעצם איך כל זה, כל הרעיון של סקפנות וניצוצות וקליפות מהסדרה אחרא, ויש לנו את האילנות שהם מהעולם, כמו שאתה אומר, העולם הדיכוטומי של האילנות והקליפות, סדרה אחרא, אור וחושך. אז בעצם איפה הצדיק מנחיל את משנתו ומלביש, נותן לזה, להשתמש בעוד מונח קבלי, מלבוש, אז איפה הצדיק נותן לזה ביטוי? איך הוא בעצם נהיה האור המרכזי וכל, כמו שאתה אומר, פירורי לחם שנושרות מדש בגדיו, נהיות פתאום איזשהו רליקה כמעט נוצרית, הייתי אומר, שמשבחים אותה ומעללים אותה,
בעצם איך הצדיק מתבטא בתוך החצר, בוא נגיד, שלו, איך הוא מייצר לו לעצמו תודעה בקרב העם, הציבור שלו. המקום, אתה נוגע פה בנקודה שאני חושב שהיום, אנחנו עכשיו דיברנו על עקרונות על בחסידות, שייתכן שהרבה חסידים היום אפילו לא מודעים להן, לעקרון הזה של האימננציה, הקוסמיזם, מה שנקרא, כאילו, ההוויה היא אשליה, אבל בסוף אתה נוגע פה בנקודה שהיא נקודת התורפה של החסידות, היחס לצדיק. הצדיק בעצם הוא הדבר שסביבו נסוב כל אורח החיים החסידי, וזה כמובן משתנה בין חסידויות לחסידיות, רמת אתה יודע, אני אומר פגניות או אלילות, אני לא יודע, זה דבר שהוא באמת בלתי נשלט, ואתה רואה אותו מהצד ואתה קצת... אבל העילה הזו ששמורה לצדיק, והם רואים אותו באמת כמרכז החיים שלהם, וכמו שאתה הזכרת מקודם, מבחינת החסידות, השפע בעולם עובר דרך הצדיק. הוא מעביר, אם בתפיסה היהודית הקלאסית, אנחנו מתפללים לאלוקים 3 תפילות והוא נותן את השפע לעולם, בחסידות יש איזשהו דילוג, הם לא מתעמתים עם התפיסה שהזכרתי, אבל הם בעצם אומרים, ההתייחסות הפשטנית היא, הצדיק הוא זה שמעביר, הם קוראים לו הצינור, אבל הוא הצינור שמעביר את השפע מלמעלה ללמטה, ולכן צריך, והוא כל כך קדוש והוא כל כך נשגב, ומספיק שאתה רק נדבק בו, ואתה מתבטל אחריו בתורת ברסלב בכלל, רבי נחמן מברסלב נתן איזה הד הרבה יותר עצים ורדיקלי, שאתה צריך לזרוק את השכל ולהתבטל כלפי הצדיק בהתבטלות שהיא אינה משתמעת לשני פנים. אנחנו רואים שהיום לצערנו יש אנשים שמשייכים את עצמם לחסידות ברסלב שעשו שימוש די ציני בהתבטלות הזו של החסידים כלפיהם, ומרשים לעצמם לעשות עוד דברים שכנראה רוח החסידות גם לא הייתה נוחה מהן. אבל המצב הזה נוצר דווקא בגלל, מתוך התפיסה, שהעולם הזה כל כולו אלוהות, ובגדול כל בן אדם, אני ואתה, ואפילו האנשים הכי פשוטים, הם בעצמם יכולים להיות האור האלוהי הכי גדול, רק מה, אנחנו כן מבינים שישנן מגבלות, שהעיקר הפשוט, הכפרי, הקלאסי, שהיה לפני 200 שנה, אנחנו יודעים שהוא לא בדיוק כל כולו מודע להיותו הוויה אלוהית אחת גדולה, והוא לפחות לא מבין את זה, ולא יודע להיכנס אל עומק נבחי הנפש כדי לקלוט ולספוג את האור הזה, אבל הצדיק, שהוא אדם שהסיר מעצמו את כל המחיצות, כמו שאמרנו במשל הזה עם החומה והמלך, כלומר הוא מסתכל נכוחה על העולם, הוא רואה בעין ככה, בעין מאוד מאוד חדה ובהירה, שאין מחיצות ואין חומות ואלוהים נוכח בהכל, אז גם כן הוא בעצמו הופך לאיזשהו ביטוי מאוד מאוד ברור של האלוהות בעולם, ולכן מייחסים אליו ייחוסים אלוהיים, וההתייחסות אליו היא במעין התייחסות שבן אנוש מתייחס לאלוהים. אתה מתבטל עליו, אנחנו יודעים שביהדות, בתלמוד, יש לנו את הנושא של התבטלות לאלוקים, ודבקת בו והלכת בדרכיו, מהו רחום אף אתה רחום, יש לנו כל מיני משפטים תלמודים כאלה ואחרים, שבאים לומר עד כמה אנו מצווים ללכת בדרכיו של האל, בחסידות איפה שהוא, ובמרוצת השנים זה עוד הלך והתעצם, אנחנו מוצאים שכל הייחוס הזה, או לפחות חלק ניכר ממנו, נסוב סביב האדמו"ר, סביב הרבי, סביב הצדיק, וזה בגלל, כמו שאמרתי, בגלל ההבדל המאוד מאוד משמעותי הזה, בתפיסה שלהם על העולם. בתפיסה שבעצם העולם עצמו, ההוויה עצמה היא אשליה, והכל כאן זה קדושה, אז הצדיק הוא בעצם יכול להיות הקדושה בצורה מאוד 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 עצימה, ולכן ממילא אין שום בעיה ואין בו שום רוע. התפיסה שלנו, אתה יודע, אנחנו חיים בעולם מאוד של מורכבות, ואנחנו יודעים להסתכל בעיניים שלנו על כל אדם, תפיסה מאוד מורכבת, כל אדם הוא טוב ורע, ואנחנו מוצאים חדשות לבקרים, אנשים שהיו ידועים בהיותם אנשים טובים, אנשי חסד, אנשי שכל, אנשי מדע, ופתאום אנחנו מוצאים אותם שהם נופלים, נניח במעשים שהם לא רואים, התשובה שאנחנו נותנים לעצמנו, שאין כאן סתירה אמיתית, כי בן אדם הוא גם טוב, הוא גם רע, אז לפעמים הוא הולך בדרך טוב, לפעמים הוא נופל לרוע, בחסידות התפיסה הזו לא קיימת, ולכן אפשר לייחס הערצה כזו בלתי מסויגת לרב או לצדיק, כי אתה אומר אין בו שום דבר רע, אין בו את החלק הזה של הרוע, שאתה אומר אני צריך בעצם ככה מה שנקרא
להתעמת מולו ולהסתייג ממנו. אין את הדבר הזה, וזה, אני חושב שזה דבר שגרר גם התנגדויות מאוד מאוד גדולות. כן, לגוע בפואנטה האחרונה שאתה עשית, זאת באמת גישה, אני חושב שהייתי אומר מבחינה פסיכולוגית מאוד לא בריאה. הייתי אומר, ומבחינה מוסרית היא די מושחתת, וגם מבחינה תיאולוגית היא מאוד בעייתית. להגיד שאדם בשר ודם, בן תמותה, לחזור או בר תמותה, מסוגל להיות, אנחנו מאמינים בזה שלאדם יש איזשהו זקיק, איזשהו חלק או חלקיק, אלוקי, בוא נגיד, העולם הפיזיקה, גם זה קיים כאילו בעולם הפיזי, אבל גם מבחינת ההוויה בעולם הרוחני. בעצם למה... סליחה? חלק לא ממעל, בז'רגון. בז'רגון, אוקיי. חלק גדול ממעל, יפה, אז אנחנו עשויים אבק כוכבים, כמו שהאסטרופיזיקאי ניל דגראס טייסון כל הזמן חוזר על זה, שהוא גם סוג של, לא הייתי אומר פילוסוף, הייתי אומר מבקר חברתי אולי, בנוסף להיותו מדען דגול. בעצם, למה התפיסה הזאת נוצרה מסביב הצדיק? זה לא רק עניין של, בוא נגיד, תיאולוגיה מוסרית מפוברקת, בוא נגיד בלשון עדינה. מצד שני, אנחנו יודעים שיש אלמנטים של לא הייתי אומר מבחינת שמזידים, או בזדון, הייתי אומר, יותר לשמור על המרקם החברתי, בוא נגיד בצורה כזאת, מבחינה אנתרופולוגית היינו אומרים, שאתה לא רוצה, אתה רוצה לשמור על מרקם חברתי די מאוחד, ואתה צריך איזשהו מודוס ויבנדי, אתה צריך איזשהו סיבה מתחילה, איזשהו מצפן מוסרי. יש הרבה מאוד מטאפורות שאפשר לעבור את זה, באמת הרב הוא אב, הרב הוא רועה שמנחה את הצאן שלו לשנים ירוקים יותר. אז בעצם מאיפה הרעיון הזה קיבל שורשים, נטע שורשים? זו שאלה שהיא באמת, אני חושב שהיא גם מדייקת פה מאוד את המעמד של החסידות ואת המאפיינים שלה ואת המוטיבציות שהובילו לכינון שלה. ואתה יודע מה, אני חושב, יש לזה, נאמרו לזה במרוצת הדורות מגוון תשובות ומגוון השערות היסטוריו-פילוסופיות אפילו, הייתי אומר, של כל מיני הערכות. אגב, אני רואה שבמבקרי ההיסטוריה הפילוסופיה החסידית דוחין אחת לאחת את הטענות, אבל אני חושב שיש דבר מאוד פשוט ויכול להסביר לנו גם תופעה מאוד פופולרית כיום. יותר קל לאנשים להתחבר לדבר מוחשי, לדמות, לבן אדם. מאוד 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 קשה, הקונספציה המופשטת הזאת, שהיהדות בעצם מביאה לעולם, של אל שאין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אתה לא ראית אותו, אתה לא יודע איך הוא נראה, ואפילו במעמד הר סיני אתה לא באמת תראה אותו, אם רק אנחנו נשמע את הקול שלו, אנחנו נאבד הכרה ונתרחק במרחק של 400 פרסה, ואנחנו... מאוד מאוד קשה לנהל בתפיסה שהיא אנושית וחומרית, זיקה וקומוניקציה כזו פעילה, עם אל שאתה לא מכיר, שאתה לא ראית, עם דמות שאתה אפילו לא יכול לדמיין אותה, ואתה עוד מצווה לאהוב אותה. יש לנו אהבת השם, יש לנו מצוות מאוד מאוד של יחסים מאוד מאוד פעילים עם האלוהות הזו, והחסידות באה ובעצם נותנת תחליף, אני לא רוצה להישמע יומרני, אבל היא אומרת, עזוב, הנה דבר שהוא יצור אנושי, אתה רואה אותו, אתה מנשך לו את היד, אתה אוכל מהמאכל שהוא אכל,
אתה מדבר איתו, אתה פוגש אותו, אתה מגיע אליו, מאוד מאוד קל לך לפתח כלפי האישיות הזו ברגע שהופכים אותה למשהו אלילי וגבוה, מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קל לפתח אליה רגשות, מאוד מאוד קל ללכת אחריה בעיניים עצומות, מאוד מאוד אפילו באיזשהו מובן ליצור כלפי התלותיות, אנחנו יודעים על הרבה מאוד אנשים יש להם תלותיות מאוד מאוד אבסולוטית כלפי מושאי ההרצה שלהם בעולם בכלל, כן? אני מדבר על סלברטאים ועל סטארים למיניהם וטלנטים שאנשים, גם בעולם הדתי וגם בעולם שאינו דתי, בעולם הכללי. ופה החסידות בעצם נתנה, ואני חושב שהתורה עצמה כל הזמן מזהירה, ובתפיסה הרמב"מיסטית אין לך דבר חמור מזה, כי התורה כל הזמן מזהירה לא תעשה לך פסל בכל תמונה, ולא לדרוש על המתים, כל מיני מצוות שהרמב"ם במסה הפילוסופית שלו, במורה הנבוכים, הוא מסביר איך כמעט כל מצוות התורה באות לנגוד את התפיסה הזאת, באות בעצם להביא מצב שאתה לא תיפול, לדמות שהאלוהות מוגשמת איפשהו, הגשמת האל, הוא אומר, זה הדבר הכי חמור שיכול להיות במחשבת הפילוסופיה היהודית הקדומה של ימי הביניים, כי לאל עצמו, אומרים הפילוסופים היהודים של ימי הביניים, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, וזאת הסיבה שאתה לא רואה אותו, ושמי שנכנס לפרדס הציץ ונפגע, וכל הסיפור עם 4 החכמים שנכנסו, זה דבר שהוא בעצם אסור בתכלית האיסור, והרמב"ם לאורך כל הדרך, לכן הרמב"ם אגב, אם נדבר בפרקטיקה, הרמב"ם אפילו התנגד לעלייה, להשתתחות על קברי צדיקים, שזה היום, לא יודע אם הרבה יודעים, היום זה מנהג מאוד רווח ונפוץ, ואיתמר גרבוז הזכיר את זה אפילו כשהוא ניסה לתאר את הציבור הליכודי בבחירות לפני כמה שנים. המצב הזה, ואתה מוצא אנשים, וזה דבר מאוד מעניין, זו תופעה מעניינת, אנשים שהחיבור שלהם לדעת יכול להיות כמעט בלתי פעיל, עד אפסי, אבל אתה יכול לראות אותם נוהרים בהמוניהם להשתתח על קברות של אנשים שהם לא מכירים, נוהרים בהמוניהם לנשק יד של איזשהו צדיק שהם שמעו עליו רק לפני כמה דקות, ואתה אומר מאיפה הדבר הזה מגיע, זה מגיע מהמקום הזה, מאוד מאוד קל לייצר איזשהו רגש דתי פעיל, רליגיוזי כזה, רוחני, כלפי אישיות, כלפי פרסונה, כלפי דבר שאנחנו רואים אותו וחשים אותו, לעומת היהדות, וזה אני חושב ישעיהו ליבוביץ' וגרשום שלום, גרשום שולם, התכתבו ביניהם ככה הרבה, היו ביניהם חלופות מכתבים, שהוא גרשום היה חוקר קבלה, אני חושב הכי חשוב, הוא אבא מייסד על התחום הזה, כן, והוא שלח מכתב לליבוביץ' והוא אמר לו תסביר לי, אני רוצה לשמוע, אני חקרתי את התחום ואני רוצה שתסביר לי מה הסיבה שהקבלה, הוא מדבר על הקבלה, מה הסיבה שהקבלה הצליחה לתפוס כל כך, כמובן גם בעזרת החסידות בימינו ועוד לפני, הקבלה הצליחה לתפוס ולעשות לחיילים לתורה ולתעודה מה שנקרא, ולהשתרש בעוד התפיסה הפילוסופית של הרמב"ם, או ראשונים אחרים, או חסידי קרסקס בספרו אור השם, או פילוסופים אחרים בימי הביניים, התפיסה שלהם לא הפכה להיות נחלת הכלל, יש בודדים, או אתה יודע, ככה מה שנקרא, האנשים שעל המדרגות באקדמיה, כן, המקור של האוניברסיטה ביוונית, אנשים שמתעסקים בזה ויודעים את זה, וזה איזשהו, מה שנקרא, קליקה כזאת, אליטה פילוסופית מאוד מאוד, מאוד מאוד ייחודית, ואנשים, זה לא הפך להיות נחלת הכלל. התפיסה הזאת היא התפיסה של היהדות והתפיסה של האל, למה זה ככה? הוא אומר לו, וגרשום בעצם מניח פה איזושהי הנחת המבוקש, הוא רוצה להגיד, אולי כי הקבלה באמת צודקת בתפיסה שלה, אולי כי יש לה איזשהו דבר הרבה יותר אמיתי, או כן להציג למאמין הדתי. וישעיהו ליבוביץ' עונה לו, תשובה אומר לו, זו בדיוק הבעיה, כלומר, העובדה שהיא הפכה לכזו פופולרית, זה רק מעיד, ואנחנו מכירים את בני האדם בעולם, בני האדם קשה להם עם רעיונות מופשטים, בני האדם קשה להם עם דברים שהם קרים ומנותקים מהרגש, והקבלה עונה להם על כל השאלות האלה, ואם הוא אומר, אם הוא מתייחס ככה לקבלה, אז החסידות על אחת כמה וכמה, הוא אומר, בעצם נותנת מענה, והיא נותנת, הוא ממש אומר שזה נותן מענה לרגש האלילי שיש באדם, הוא אומר שישנה איזושהי נטייה אלילית מוכחת ופעילה ומאוד מאוד עצימה אצל כל אדם, ובעצם הקבלה נותנת לבן אדם את הפורקן הזה, ואז במסווה דתי יהודי הוא בעצם
הופך להיות עובד אלילים גם כן, זו הייתה התפיסה שלו, אבל בכל מקרה גם החסידות באיזשהו מקום ומובן, מספקת לאדם את הדבר הזה, ונותנת לו את הדרור הזה, ואז בעצם את העבודה שהוא היה אמור לבצע מול האלוקים בעצמו, הוא מבצע מול בני אדם, כמו שהסברנו, הכל קשור אחד לשני, לאימננציה ולקוסמיזם, שהקדושה, לאית אתר פנוי מיני, והצדיק בעצמו וכו', אבל הדברים האלה בהרבה מקרים הובילו, זה אנחנו יודעים מבחינה עובדתית, למקרים שכרון כוח אצל אנשים שהיו בעצמם, וגם כן אצל החסידים שלהם לפעמים בעיוותים. האור האלוקי שאנחנו לא יכולים לנסוע יותר מדי ממנו לפרק זמן ממושך, בוא נגיד בצורה כזאת, אם אנחנו מדברים במונחים פיזיקליים, אבל אם אנחנו מדברים במונחים מוסריים, בוא נגיד יותר. השכרון הכוח בניגוד למה שאנחנו תופסים, את אלוהים להיות, אתה יודע, ישות שהיא מאוזנת על כל הדעות, הכל בא וכל בא, היא הכל והכל בא. בעצם לגבי שכרון הכוח, אנחנו דיברנו על היסוד הפילוסופי של הרעיון של הצדיקות ודמותו של הצדיק כסוג של תחליף, בוא נגיד, לאלילות פגנית כזו או אחרת, אפילו מתקופת יוון העתיקה, והרבה לפני זה היו אלילים ופסילים, בוא נגיד, וצלמים. אבל יש עוד פן שלא דיברנו עליו, על הפן המיתולוגי של החסיד. החסיד מקבל, הוא לא בא, אתה יודע, כיחידה אחת, הוא בא עם הרבה מטען מאחוריו, הרבה ייחוס, אם אנחנו היינו אומרים בשפה היותר החסידית, החצרית, יש לו הרבה ייחוס, ויש הרבה מעשיות יפות על החיים שלו, על ניסים שלכאורה הוא מסוגל לחולל, ועדויות מכל מיני אנשים ואישים שלרוב הם מאוד קרובים לצלחת, בוא נגיד, לפירורים הכי טובים, בוא נגיד. אז אם תוכל לדבר על האספקט הזה שאולי יכול להיות שתורם לדמות הזאת של הצדיק, אדם קדוש עלי אדמות. כן, בהחלט, אתה צודק, אבל זה בעצם המשך ישיר של התפיסה, שאם צדיק הוא בעצם יכול לבטא מעין משכן פעיל של האלוהות פה בארץ, אז בעצם הוא גם אמור לבצע, ומפה נובע הצורך ליצור תעשייה שלמה של סיפורים דמיוניים, על כל מיני אנשים שמספרים, זה בעיקר מאוד כתוב בספרים ומקורח מאוד יפה, אתה יודע, ערבי סיפורים, שמראים, קודם כל צריך לומר ביושר, שהדמיון החסידי מאוד מאוד פורה, על זה באמת אין חולק, ועל זה גם אין מתנגד, לזה אני לא מתנגד, זה מאוד יפה לראות את זה, והצורך בזה, הוא כדי לבסס את התפיסה הזו שבאמת לצדיק יש את המוטיבים האלוהיים האלה, איך אנחנו עושים את זה, אנחנו מסתכלים מה המאפיינים, או לפחות מהן האינטרפרטציות של האלוהים בעולם, שאנחנו יודעים שהוא בעצם, בסוף הדבר שאנחנו, אלוהות היא שליטה, היא כוח. האלוקים הוא זה שמנהל את העולם, הוא ברא אותו בתפיסה היהודית, הוא מפעיל אותו גם בכל רגע נתון, יוצר אור, הוא בורא חושך, עושה שלום, הוא בורא את הכל. הוא ברא את הכל, הוא בורא כל רגע. הצדיק חייב לקבל איזושהי משמעות כזאת גם, אז לכן הוא חייב לחולל ניסים, כלומר הוא חייב לשבש משהו בסדרי הטבע, הוא חייב לצפות את העתיד, בעיניים שלו צופות למרחוק, ויש להם הרבה סיפורים על עליות נשמה, ועל איזשהו, אתה רואה איזשהו טשטוש של המרווח בין השמיים לארץ, שאנחנו רואים אותו כמרווח ענק, ובלתי נגמר כמעט, שם השמיים והארץ מאוד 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 קרובים, צמודים, הם אפילו מקבלים איזושהי הלימה מאוד מאוד הרמטית כזו, והצדיק בעצם עושה מה שבא לו,
אם הוא מחליט על זה והוא מברך, אז הוא יגזור עומר ויקום לו, וכל דבר שהוא יגיד, ומפה נובע הצורך הזה ליצור את התעשייה הזו, ופה בעצם אחת מהסיבות של ההתנגדות גם כן לחסידות קרתה, כי בגלל ההגזמה הזו, אז בעצם זה עוד יותר יוצר מצב שאנשים משייכים את התפיסה של האלילות כלפי הצדיק, ואז בעצם גם אם יש איזה שהן היבטים שהתפיסה הזו של הצדיק יכולה להיות כשרה בעיני היהדות, הרבה אנשים והאדם מן היישוב יאבד את זה, יאבד את התפיסה, וכמו הרבה תפיסות שנוצרו, אנחנו יודעים שהנצרות נוצרה בצורה מאוד מאוד הדרגתית, ואם לא שהיה, והפרושים בזמנו ניסו לבלום את זה, הדבר הזה התפתח בצורה, כן, 300 שנה אחרי מותו של ישוע, הדברים האלה התפתחו ועדיין בוועידת ניקאה אחרי זה, וכל הדברים האלה שקרו, כל הקורפוסים והמיתולוגיות שנוצרו, קרו בהדרגה, והצורך של הגאון מווילנה, או של היהדות הרבנית באותה תקופה, ועד, אני חושב, עד תחילת המאה ה-21, שהרב שח, גם כן ביע את ההתנגדות הזו בצורה מאוד חריפה, כי פחדו כל הזמן מהגלישה הזו, פחדו שאומנם עכשיו זה בסדר, והכל בשליטה יחסית, פחות או יותר, אז יש אנשים שמאמינים ליותר סיפורי בדיות, ויש אנשים שפחות, ויש אנשים שיותר נמשכים אחרי רב וצדיק בצורה כזו או אחרת, אבל פחדו שזה יגלוש לפן האלילי. אנחנו רואים לדוגמה בחסידויות מסוימות, שיש אנשים שאפילו מתעמתים מול המציאות ויכולים להאמין שהאדם שנפטר הוא עדיין קיים, והם מנהלים איתו ממש אורח חיים ערני מאוד, ומתייחסים אליו גם ככזה, ודבר כזה, זה השלב שבעצם חללית מאבדת את הקשר עם בסיס האם, והופכת להיות מנוטרלת לגמרי מהיסודות היהודיים שלה, וזה היה בעצם החשש, אני חושב, המרכזי של המתנגדים, ואם לא, אני חושב, אם לא ההתנגדות של הגאון מווילנה בזמנו, ושל עוד גדולי הרבנים היהודיים במרוצת השנים להתפתחות הזו של החסידות, ייתכן שהיום היא הייתה במקומות הרבה יותר לא רצויים ממה שאנחנו מכירים אותה כיום. סוף דבריך בעצם רמזת לעוד תנועה חסידית מאוד חשובה, זרם, der Toiter חסידים, אני אגיד, ואתה תשלים אותי. חסידות חב"ד. לא, ברסלב. der Toiter חסידים. זה דבר מאוד מעניין, זו חסידות שכבר אין לה צדיק, אגב גם היא בדומה לחסידות חב"ד לשתיהן, אין רב או רבי או צדיק שפעיל כיום, אבל אגב זה מאוד מעניין שלפעמים דווקא הקומוניקציה עם האדם שהוא איננו, לפעמים הרבה יותר פעילה מאנשים, אתה יכול לראות, אתה יודע, מאוד רווח בתרבות המזרחית העכשווית וגם קצת לפני, אנשים שמאוד מאוד, אתה יודע, חיים את העניין של לחלום נפטרים, ודיברנו כבר על הקברי צדיקים, והקשר הבלתי מותנה הזה, כל מיני דמויות שהן בעצם לא קיימות, כי זה בעצם הופך להיות דבר מאוד קל. תחשוב שיש לך דמות שהיא הייתה אי פעם קיימת, יש לה תמונה, יש לה ציור, יש לו גוף ודמות הגוף, אנחנו יודעים במי מדובר, הוא כבר לא פה כדי לסייג אותנו מכל מיני דברים, הוא כבר לא הרב שמכה על קודקודו ואומר לו גדל, הוא כבר לא נמצא במקום הזה, ואתה רק תופס אותו בתור איזשהו מקור השראה. גדולתו, עננת גדולתו עדיין הופפת את המקום, בוא נגיד ככה. בדיוק. והתקשורת ממשיכה להתנהל איתו יפה מאוד, ואתה יכול לראות את זה גם בחסידות ברסלב וגם בחסידות חב"ד, למרות שאין את מספיק שהיה צדיק, ואנחנו ממשיכים להאמין שהוא קיים פה בכל מיני דרכים, פשוטות או פחות, אבל הדבר הזה בעצם יוצר את המצב של ההימשכות של הדבר הזה, ואתה בעצם מזכיר פה שתי חסידויות שיש כלפיהן משיכה מאוד גדולה. אם דיברנו על הנהייה אחרי החסידות, אני חושב שאלה הן דוגמאות מאוד מאוד מצוינות למצב של נהייה כלפי החסידות, ואתה שואל את עצמך מה ההבדלים בין החסידויות האלה. אז יש הבדל, אני חושב שהוא מאוד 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 מעניין בחסידות חב"ד, בפשטות, כמובן במסגרת הפורמט, אני רואה שנשאר לנו כמה דקות אחרונות,
אבל במסגרת חסידות חב"ד, חב"ד זה ראשי תיבות חוכמה, בינה ודעת. בניגוד לתפיסה של חסידות ברסלב, שרבי נחמן מברסלב הביע בתורה שלו, בחסידות חב"ד יש מקום מאוד מאוד מרכזי לחוכמה, לבינה, לדעת, לעיון, להתבוננות, וזו בעצם דרישה בדומה לזה שתנועת החסידות הביאה את תורת הקבלה למקום פופולרי בכלל ציבורי, אז גם כן כלפי הרעיונות הכי עמוקים, אנחנו יודעים שבחסידות חב"ד נדרש מכל אחד לעסוק בנושאים מאוד, הם קוראים לזה פנימיות התורה, נושאים מאוד פנימיים, מאוד עמוקים, ולהתעמק בהם, ולדון בתורת הצמצום, ובאחדות הניגודים, ובאור אינסוף, ויש איזשהו ניגוד מאוד מאוד גדול, שהוא כמעט פרדוקס לוגי, אבל רבי נחמן מברסלב, בתורת ברסלב כולה, בעצם היא ההפך הגמור, שאומר, אתה לא אמור להתעסק עם זה בכלל. אתה לא אמור להתעסק עם הדבר הזה, ואתה לא אמור להיכנס לנישות האלה, והפוך, האמונה האמיתית והתמימה היא אמונה של לזרוק את השכל, היא אמונה שבעצם הולכת שבי אחרי הדברים הבסיסיים שלמדת, אתה לא אמור לחקור להתעמק, הוא גם אומר שאי אפשר, הוא אומר שזה לא יעזור, גם אם אתה תלמד כל חייך, אתה לא תבין באמת את אחדות הניגודים, ואתה לא תבין את העקרונות החשובים האלו, בהרבה מובנים זה נכון. הרבה מובנים אתה אף אדם, בוא נגיד, בשכל האנושי שניחנו בו, הוא עדיין מצומצם והוא רק חלקיק, והוא לא יכול להכיל את הים האדיר של החוכמה, חוכמתו ובינתו של האל ייצג בעולם. בהחלט, זה בהחלט, נכון, אבל הוויכוח הוא יותר על המופעים של הדברים האלה, אבל באמת אתה צודק, זה גם עניין לעוד דיון בפני עצמו. אני חושב שיש כאן איזושהי נקודת מבט מסכמת קצת גם על העיקרון העל של החסידות, גם על ההבדלים בתוך החסידות, על ההתנגדויות, והדבר הזה יכול לעזור לנו קצת כשאנחנו מנתחים תופעות שקורות יותר לעומק, גם במישורים אחרים, מקבילים, להבין את המוטיבציות האנושיות ליצירה של התופעות האלו, זה יכול להיות כלי חשוב שיכול לשמש גם כן שם. כן, אז התחנה האחרונה בעצם בדיון שלנו, הדיון המאוד קצר על תולדות החסידות ומשמעות החסידות ותפקוד החסידות ורעיונות החסידות, בעצם למה החסידות נהנית מהפופולריות ומההצלחה וממשיכה לשרוד כמו שפרופסור מאוד בכיר שהיה מנטור שלי באוניברסיטה, אני לא אזכיר את שמו, אני אוהב את הלך הרוח של הדברים שלו שהוא קורא להם בעצם שמורות טבע חיות. שמורות טבע חיות זה לא שהן חיות, לא שהן בהמות, אני מתכוון, שהן קיימות, כמובן. אז שמורות טבע. האם תוכל לדבר קצת על הפואנטה הזאת של לנסות לשמר באדיקות איזושהי מסורת שהיא לא בהכרח אדוקה מבחינה הלכתית גרדה, אלא יש בה את האלמנטים של המיסטיקה, אתה יודע, של הניגונים, של השירה, של כאילו, של כל הדברים האלה שנזכרנו, הגשמיים גם. כן, בעצם לרדוף אחרי איקונים, כמו אחרי חסידים ובני אדם כמו איקונים וריליקות נוצריות, למשל יש בסנטיאגו דה קומפוסטלה בספרד, למשל אומרים שיוחנן הקדוש, העצמות שלו קבורות שם, לך תדע, כאילו, אני מדבר על דברים כאלה. כמו שאמרת על סלבס, למשל מדונה שמתעניינת בקבלה ואין לה שום קשר לא ליהדות, לא לישראל ולא לא לדת בכללי. ויש לזה איזשהו קשר לחסידות, הקשר והמשיכה לקבלה, ויש ספקטרום כזה, זה אנחנו לא נכנסנו לזה. יש ספקטרום באמונות המיסטיות, האסוטריות.
יש ספקטרום ויש גם זרמים שונים בתוך היהדות ומחוצה לה. אבל אני חושב שאנחנו נשאיר את זה לדיון אחר, כשניכנס לקבלה, באמת ניכנס לעובי הקורה. אבל אני רוצה לסכם את זה בצורה יפה, ולשאול למה החסידות נהנית מהפופולריות שהיא נהנית ממנה, ועדיין ממשיכה באותם עוצמות ובאותם טקסים ומנהגים, ולא מוכנה אפילו, אתה יודע, כן, לשנות את דין השמאל. לשחרר במעט את החבל. כן. להשאיר אותו הדוק כמה שיותר. אז הנה, השאלה הזו היא בעצם מאוד, זה טוב שבחרת בה כשאלה מסכמת, כי באמת מסכמת פה, ואתה יודע מה, אני חושב שכבר אמרתי מקודם את ההסבר שהיא נותנת לאדם, באיזשהו מובן גם נחמה, ומציאות שהחיים שלו בעצמם, הוא לא צריך לברוח כל הזמן ממשהו, מהרע, או לעבר הטוב, הוא כבר נמצא במקום האידיאלי, ואנחנו רואים את זה שזה בא לידי ביטוי בהרבה תפיסות, גם בתפיסה של בעל התניא, מייסד חסידות חב"ד, אבל לדוגמה בתורת ברסלב אנחנו רואים את הנקודה הזו שהעצב הוא חטא. בניגוד לתפיסה היהודית שאיננה חסידית, שהיא רווחת אולי בזרם היותר ליטאי, הקדום, וגם היום שיש איזושהי מציאות, פרופסור משה אלברטל קורא לזה אורח חיים של דגל בחצי התורן. אנשים שמתהלכים כזה, אתה יודע, איזושהי רצינות וכדרות, לדוגמה, בתורת ברסלב הדבר הזה הוא מאוד לא נכון. השמחה זה המצב המאוד אידיאלי, כי הכל, כמו שאמרנו, לאית אתר פנוי מיני, הכל כאן, האלוהות כאן, וכל המציאות של החיים שלך היא כבר דבר מאוד מאוד אלוהי וקיים, ואתה לא אמור להיות באיזה מצב של הדחקה או בריחה, והעצב עצמו מוגדר כחטא הכי גדול, ולכן אתה כל הזמן צריך להיות בשמחה, ולהיות שזה מבטא על שלמות של האדם עם המצב, והאורח חיים האנושי המקובל והרגיל שלו. וזה אולי בעצם דבר שגורם להרבה אנשים את האינסטינקט הזה של המשיכה. לדעת שהם לא כל הזמן צריכים להיות, אתה יודע, כי כשאתה תחת מערכת של חוקים מאוד מאוד נוקשה, ואתה מרגיש כל הזמן שאתה לא מספיק מקיים את כל מה שאתה צריך, ואתה באיזושהי מרוץ מתמיד עד סוף חייך, שאתה כל הזמן לא משיג את הדרגה הבאה, והדבר הזה קצת מנחם ומרגיע מאוד, וזה אולי אחד הדברים בקצרה, שככה גורם לנהייה הזו, אבל כאמור נסתפק בזה לעת עתה. כן, באמת דברים מחכימים. באמת שמעתי הרב יעקב עמדן, כמובן הרב מהולנד הידוע, הרב יעקב עמדן מהמאה ה-18, קנאי בן קנאי, כן. הערות דבש, רציתי לקרוא לדרשה שלך, ובאמת עשינו סקירה ממש מאוד קצרה ולא שטחית, עמוקה דייה של תנועת החסידות וההיסטוריה שלה והמאפיינים שלה והרעיונות שעומדים מאחורי התנועה הזאת, שהיא בעצם זרם מפולגת לזרמים שונים ודיסציפלינות ודוקטרינות ופילוסופיות ותיאולוגיות אחרות לחלוטין, אחת מהאחרת. ואם יש לך דברי סיכום, משהו מעניין, למשוך את הקהל לצפות בפרק השני, שבו אנחנו נכסה את ההלכה, אני חושב. בפרק השני באמת אנחנו בעזרת השם נראה את הדמות של איש ההלכה, שהוא בעצם האדם שהוא מאוד עקבי, מאוד נקרא לזה בעל שכל, יותר מאשר בעל רגש. נראה את המחויבויות ההלכתיות שרובצות על האדם בניגוד לדיבורים הערפיליים הללו, וכאמור לא נעשה יותר מדי ספוילרים, ניפגש בעזרת השם כבר בפרק. אנחנו מקווים לראות אתכם.